זבק, כלב רועי מעורב חמוד, בן 7 חודשים, צעיר ואנרגטי. הוא נמסר לפה כי הבעלים שלו לא ממש הבינו מה זה אומר גור, וחשוב לדעת שהוא עדיין דורש קצת חינוך. כמובן שיש לו הרבה אנרגיות והוא עדיין טיפה לועס דברים, כי הוא מתבגר ומחליף שיניים. הוא כלב מקסים, יש לו המון פוטנציאל, הוא חברותי עם כלבים אחרים, והוא נורא רוצה למצוא בית חדש, אז תגיעו לאמץ אותו.